שלום לכולם, היום אנחנו נבצע אימון מתיחות, אימון חשוב מאוד. שימו לב, היום נהוג מתיחות לא לעשות לפני או אחרי אימון, אלא להקדיש לו אימון שלם, אימון מפני עצמו. את האימון אנחנו עושים בגלל כמה סיבות. קודם כל, מאוד מאוד חשוב לשמור על אלסטיות של שריר, להקפיד על זה, על טווחי תנועה. דבר שני, אנחנו חיים היום באורח חיים מאוד מאוד יושבני, מה שגורם לשינויים מסוימים בגוף שלנו כתוצאה מכך, שרירים מתקצרים, כל מיני שינויים במבנה הגוף, ואנחנו רוצים לשמור על יציבה, בריאה ונכונה. אנחנו נתחיל בחימום, אנחנו נבצע דקה הליכה במקום, דקה ריצה במקום ו-20 קפיצות כוכב. בואו נתחיל. ואנחנו מתחילים. אני מזכיר את הדגשים מהשיעור שעבר. כמו שאתם רואים, ידיים ב-90 מעלות, נוחתים עם צוות האצבעות ולא רוקים את הרגליים עם העקבים. עברנו 15 שניות. מעולה, אנחנו מעלים לאט לאט הדופק. חצי דקה מאחורינו. ועוד 10 שניות עוברים לריצה. 5, 4, 3, 2, 1 ו... שימו לב, לא לשכוח את הדגשים. התרגיל הבא שלנו יהיה קפיצות כוכב, 20 קפיצות. נותר לנו עוד חצי דקה לריצה ומיד נעבור לקפיצות. אנרגיות, אנרגיות להרים קצת. 15 שניות. חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחת, וקפיצות כוכב. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 15, 16, 17, 18, 19, 20. ועכשיו נעשה סיבובי צוואר. נעשה מספר חזרות, בערך זמן של 10 שניות. נהדר. שלב הבא, קירוב הסנטר לכתפיים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, צד שני. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. נהדר, אני רוצה שגם תרגישו את המתיחות. כעת קירוב אוזן אל הכתף. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. מי שלא מרגיש מספיק, אפשר למתוח גם את היד. זה יגרום לכם להרגיש את המתיחה קצת יותר. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. נהדר. ועכשיו הרמה והורדה של הראש. נתחיל בהרמה. 1, 2, 3, 4,
חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. ועכשיו הורדה של הראש. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. יפה. שלב הבא, סיבובי ידיים לפנים. נעשה את זה בערך 10 שניות. וסיבובי ידיים לאחור. ננסה להגיע לטווח המקסימלי של הכתף. מעולה, נעבור להצלבות. נסו לקחת את הידיים כמה שיותר אחורה. נהדר, סיבובי אגן. וגם לצד השני. מעולה. וכעת, פיסוק. ננסה לגעת ברצפה. נרד לאט לאט. נשמור על ברכיים נעולות. נרגיש את המתיחה בגב. ננסה לאט לאט. נרדת עוד טיפה, נביא את כל כפות הידיים לרצפה, נרגיש מתיחה נהדרת, טובה. נגדיל טיפה את הפיסוק, וננסה להגיע עם כפות הידיים אל כפות הרגליים. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, צד שני. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע. נחזור למרכז, נלך טיפה לאחור בידיים. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע. מעולה. וכעת נסיים את החימום שלנו בעמידת סרטן. נתחיל בהעברת המשקל מצד לצד, לימין ושמאל. מעולה, טוב מאוד. וכעת לפנים ולאחור. ובתנועות סיבוביות. פעם לימין. פעם משמאל, או עם כיוון השעון ונגד כיוון השעון. מעולה, תשב. ננסה לקחת את הידיים כמה שיותר רחוק. וסיימנו את החימום, נעבור לחלק העיקרי. וכעת נתמקד בשרירי החזה. שרירי החזה הם שרירים מאוד מאוד חשובים וקריטיים בכל מה שקשור ליציבה. בעצם שרירי החזה מחוברים בצורה מסוימת אל הכתף. וכאשר הם חזקים מדי, הם מתקצרים ומושכים את הכתף קדימה. ואז נוצר מין כיפוף. על כן חשוב להקפיד יום יום למתוח את שרירי החזה. שרירי החזה מתחלקים לשניים. החזה הגדול והחזה הקטן, שכבר נגיע אליו. כמו שאתם שמים לב, הסיבים של החזה הגדול נעים לרוב בצורה אופקית, ועל כן כך תהיה המתיחה. אנחנו נזדקק לפתח לשתי המזוזות. אגב, מזוזה כמו שכתוב בתורה, נקראת על שם המזוזות הללו, כן? שני מזוזות ומשקוף. נתחיל. מניחים את היד מאחורי המזוזה, בזווית 90 מעלות בערך בכתף,
ו-90 מעלות בערך במרפק, ונשענים קדימה, נספור 10 שניות. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, צד שני. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. וכעת שריר החזה הקטן, שימו לב, ככה הוא נראה, אתם יכולים לראות, הסיבים שלו הם אלכסוניים, ולכן קו הפעולה יהיה כזה. על כן, אנחנו נבצע נתיחה כזאת. שוב פעם ניגש אל המזוזה, כעת נניח את המרפק מאחורי המזוזה, ואת כף היד מאחורי הראש, ובעצם תיווצר לנו זווית של 90 מעלות בין האמה אל המזוזה. כעת צעד לפנים ונתחיל 10 שניות. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. צעד שני, נקפיד על 90 מעלות. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. וכעת עוד מתיחה אחת נוספת, נניח את שתי כפות הידיים בערך בגובה הכתפיים, ונשען קדימה. אתם תרגישו את זה נהדר. אפשר גם להניח ולהיכנס כאשר המרפקים נשארים מאחור. זוהי מתיחה מאוד מאוד חזקה, אז לעשות אותה בעדינות, להרגיש שאתם מבצעים אותה נכון ואתם מסוגלים לבצע אותה ולעשות בהדרגה. וכעת נבצע מתיחות לגב. אנחנו נניח את כפות הידיים צמודות על הקיר וניישר את הגוף עם קו הידיים. שימו לב, כעת נחרט מעט קדימה וננסה להישען כמה שיותר. תרגישו מתיחה מאוד מאוד חזקה ונספור עד 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. חשוב להקפיד שהידיים נשארות ישרות. תרגיל הבא, אנחנו נשב על הברכיים, נניח את כפות הידיים רחוק ככל הניתן, ונחזור עם הישבן אל העקבים ונמתח שוב, ונכניס את הראש פנימה כמובן, וננסה להתקדם עם האצבעות ולשמור על הישבן קרוב אל העקבים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. נשאיר את כפות הידיים במקום ולאט לאט נעגל את הגב ונסתכל אל התקרה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. כעת נמתח את הכתפיים ואת הצוואר. שימו לב, אנחנו ניקח את כף יד ימין, נניח אותה על כתף שמאל, המרפק מאחורי הראש, ונמתח את המרפק לכיוון מרכז הגוף. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. נעשה את זה גם לצד השני. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. כעת נניח את הידיים בצורת צלב, יד אחת בצורה אופקית ויד שנייה בצורה אנכית. נסובב את הראש לכיוון הנגדי של היד האופקית ונמתח חזק. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10. צד שני, שימו לב שהיד האנכית ממוקמת על המרפק של היד האופקי. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. מעולה. שימו לב לעצם הזאת. העצם הזאת נקראת עצם הבריח. אתם רואים אותה? שימו לב. אפשר לחוש אותה מאוד בקלות. אנחנו כעת נניח את הסנטר בעצם מאחורי העצם הזאת ונבצע סיבוב קל לאחור ונרים את היד השנייה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. צד שני. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. טוב מאוד, הייתם נהדרים. סיימנו את האימון להיום. התמקדנו היום בעיקר בפלג גוף עליון. פלג גוף תחתון חשוב לא פחות, ובואו נתמקד בשיעור הבא. להתראות. חג שמח.